עכשיו אנחנו צריכים לרקוד כל זוג בנפרד. וזה יהיה מאוד מאוד קשה לחייך, ותודה לרקוד ולתת אנרגיות והכל אחרי שסוניה לפני כן שחטה אותנו בביקורת. דיל טו פאגל הם, דיל דיוונה הם, דיל טו פאגל. צריך להיות מקצועיים ולחייך כאילו הכל בסדר. זה שואו ביזנס. ברור שאפשר לחייך. פהלי פהלי בר מילת ההיי, סיני מפירה. פשוט הרגשתי שאני עושה את זה ו... על מה שנקרא, הוא גיז דה פאק. לא אכפת לי מה חושבים בקאסט, מה יחשבו בבית. שראו את זה כמה מיליונים טובים של ישראלים. הם רקדו בסדר, אבל הם צריכים עוד לעבוד. דיל דיוונה הם.